מה שמרבים לעשות מצוות בכל השנה, כן זוכים לשמחה בשלוש רגלים. בעיקר השמחה של כל המצוות שעושים בכל השנה היא בלב, כמו שכתוב, נתת שמחה בלבי. והלב של כל השנה הם שלושת הרגלים. אבל כן, הם ימי שמחה. אז כל אחד יתגבר מאוד להמשיך על עצמו, השמחה הקדושה הזאת, את המצוות שהוא שמחת יום טוב בכל השנה כולה. כתוב ככה, סיפור האגדה מהמשיך כל טוב וקולט את כל המקטרגים והמסכים וגם תקד כל מה שפגמנו בלשון הרע ולחילות. מחפל על כל העוונות. אין קץ שכרו בעולם הבא מי שאומר את האגדה בכל מילה מילה מילה. מדיקים שאין קץ לזכרו בעולם הבא. מוחל את כל העבודות. זוכים לאור גדול, לידיעת התורה. והדוד השם ברוך ממשיך חסדים גדולים לעולם. עדי אמירת האגדה במתינות, בסבלנות, כל השנה שהשם יפרוס כנפיו עליו, יציל יום מכל סכנה. ובלילה הזה, שערי שמיים פתוחים. אז לכן אומר, זה זמן שמתקבלים כל התפילות ומעלים את כל התפילות של כל השנה כולו. לילה עד בשנה. כל עד יחיד את עצמו מהיום בתפילות, זכר אותנו, זכר אותנו. בלילה לסדר זה רק אמון הבש ככה. ביטול כל הטבע. כולו מצא. כל השנה אדם פעם מאמין, פעם מאמין בטבע, פעם מאמין בשם. בלילה הזה כולו מצא. כולו האמונה בהשגחה הפרטית. תודה שבראת אותנו מזרע ישראל, תודה. איזה מתנות, שתבש עמך לעד, חגים, אני מגיע חג פסח, שתבש שמו לעד, איזה מתנות, שתבש שמו. אני כמעט כל יום עסוק בזה, עסוק בזה להבין, פתאום הבנתי שכושבוך הוא השתבש שמו, הוא אומר את הנשמה של יהודי, יהודי הכי פשוט שבעולם, הכי הכי פשוט, לא צדיק, לא חסיד, כלום, ממש לא למדן, בכלל לא לומד תורה, לא צדיק, לא חסיד, רק יהודי פשוט. שמקיים עד ככה את התורה המצוות, הוא יוצא אחרי בעשרים שנה, במיליארדים של מצוות. אני אומר לכם, אני, בעולם תכנן את העולם, הרי אם תרצה לשלם בן אדם שכר, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לשלם שכר למצוות העולם הזה, אי אפשר. ככה חז"ל אמרו, אי אפשר. כי אם יתן לו את כל העולם הזה, לא יכול לשלם לו שכר למצווה אחת. אז תבינו איזה שכר מחכה לכל בן אדם על מצווה אחת. אם כל העולם הזה לא יכול לשלם שכר למצווה אחת, תבינו, תבינו עכשיו את זה. וכל יהודי הכי פשוט יוצא ממיליארדים של מצוות, מיליארדים. הכי פשוט. ולא יודעים, אנשים לא יודעים שלשמו שבת זה מחפל יותר מאשר יום כיפורים. רק אם יום כיפורים מחפל להם. תחכה שנה שלמה שיחפל לך? מה, איך תהיה שנה שלמה בלי שיחפלו לך? שבת מחפל יותר מאשר יום הכיפורים, ככה כתוב. הבאתי את זה בארבע חוברות של השבת, הבאתי את זה. שבת מחבר יותר מאשר יום כיפורים מחבר.
כל שבוע, כל שבוע, אתה משמע שבת, נמחלים לך כל עוונותך. וכמה מצוות קיבלת שמעת השבת? קשה מאוד לסבול. כי יש 90,000 שניות. בשבת זה 90,000 שניות. כפול המצוות של שבת, יוצא כמה מיליוני מצוות בשבת אחת. ולא רק זה, נמחלים לך גם עוונותך. ותראה כמה טוב השם. הוא אומר לך, בוא בני, תתענג, תתפנק, תנוע, תשן, תירגע, תשכח שיש עולם הזה. לא, זה לא רק מנוחה בגוף, זה מנוחה בנפש. מנוחה בנפש. ממש לא מנוחה בגוף, מנוחה בנפש. אתה שוכח שיש בנקים, שיש חסרונות, שיש חובות, הכל אתה שוכח בשבת. במשום השבת אין, מגיע שבת, שוכח את כל, אפילו יש לו רבות, יש לו, הכל אין. שבת זה מציאות אחרת. פה אתה נפש, פה אתה גוף. ואחר כך גם ימחלו מלך כל עוונותיך. תאכל, תתפנק, תתענג. כמה שתענג את השבת יותר, זה שכר יותר גדול. קראת על שבת עונג. קורא העונג. אתה מתחיל להבין קצת מה זה הקשבוכו? אתם לא צריכים להבין מה זה הקשבוכו. איזה עולם יפה הוא ברע. איזה תורה מצוות נתן. כשאתה בא שמגיע עכשיו חג פסח, 7 ימים של פסח, נכון? כתבו 90,000 שניות. 7 כתבו 90,000, אתה יודע לעשות את השבות? כמה? 630,000, רק הוא יודע השבות. כל שם עשו. פרסים לא יודעים להשמוד. רק עיראקים. באמת המורה השמוד שלי היה עיראקי. שיש 130,000 שניות. זה פרושו של 130,000 מצוות. עכשיו, זה לא מצווה אחת. זה רק מצווה אחת. עכשיו, פסח זה המון מצוות. זה... זה, יש, לא תשביטו, תשביטו שעומד, לא ימצא, לא יראה, לא ימצא. בקיצור, יש המון מצוות. זה כפול כמה וכמה, זה יוצא בקיצור כמה מיליונים. אדם שומע רק פסח, כמה מיליונים מצוות. גם מתענג, גם נע, גם נהנה, גם מטייל, גם מתפנק, וגם נמחלים לו כל עוונותיו. איזה טוב השם, באמת בוא נשאיר, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, תודה רבה לך, שם בזמן, שבראת אותנו, בראת את העולם, את העולם הזה בראת אותנו, אי אפשר להבין, אתה לא קולט, אתה מנסה לחשוב, אתה לא קולט. אני אומר לך, אני כל הזמן עסוק בזה. מצאנו בחזה השם, ספר של אח של הגאון מבינה, שהוא עושה חשבון, חשבתי אני ראשון שעושה את זה. חשבון לימוד תורה, וואי, איזה מספרים הוא מגיע שם, לימוד תורה. אני דיברתי עכשיו על אנשים פשוטים, שלא לומדים תורה, לא צדיקים, לא עסידים, רק אני מקיים את המצוות. ככה, תענגים, רק מתענגים. וואי, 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 וואי. אתם מבינים מה זה השם? טיפש משלושו בשבת. גם אומרים, תתענק, תהנת, תוכה, תשן, תתפנק. וזה, ונמחלים לו כל עוונותיו. אז רציתי באמת, באמת, חזה השם, חזה השם. באמת, כל מה אני חוזר ואומר לעצמי, עסק שברו זכות ישראל, חשבתי אולי יש להם איזה 1,000 מצוות, טוב, אולי 2,000 מצוות. מיליארדים של מצוות, יהודי עוזב את העולם הזה, יהודי פשוט, לא מדמיין, לא, עוד פעם אני חוזר, לא תמיד חכם, לא צדיק, לא עשית, יהודי פשוט עוזב העולם הזה במיליארדים של מצוות. מיליארדים. בטעם. שתבע שמו,
סבשנו. באמת. שם נתן לנו את ליל הסדר. אז השם חנן אותי ככה להכיל לכם, כי הבנו הקדוש כותב בלכותי מערן, והבאתי פה את הכיסול כותב מערן, שפה בקיצור הוא כותב את זה יותר ככה, פשוט ברור. אומר רבנו, כפי מה שמרבים לעשות מצוות בכל השנה, כמה אדם עושה מצוות בכל השנה, כן זוכים לשמחה בשלוש רגלים. זה כתוב כותב מרן, אני קורא את הקיצור, בקיצור כתוב בלשון פשוטה יותר ברורה. עוד פעם אני חוזר, תקשיבו טוב. כפי מה שאדם זוכה להרבות, לעשות מצוות בכל השנה, עשית מיליארד מצוות, יש לך יותר שמחה, עשית 5 מיליארד מצוות. כן זוכים לשמחה בשלוש רגלים. כי עיקר השמחה היא מן המצוות. ועיקר השמחה היא בלב. כי כל אחד, כפי מה שמשער בלב שלו, את גדולת הבו יתברך שמו, ויהודו ואחדותו יתברך שמו, ראוי לו לשמח מאוד בכל מצווה ומצווה שעושה. כמו שאמרתי לכם, אתם לא שמחים במצווה, פה שהוא מזלזל במצווה. הוא אומר, זה לא כאילו, זה לא דבר ש... זה לא המציאה, זה לא דבר... ישמח בו, אב שלום, אב שלום. אדוני, אם יצאו לתת לך, אם השם דבר יצא שלום לך שכר, בעולם הזה מצוות לא, אין, אי אפשר. חזר אמרו, שכר מצוות בעיה על מה, לקה, אי אפשר שלם. לקה, אי אפשר. אם אני עכשיו אומר לכם, אני מבטיח לכם, תביאו אפילו אנשים שרחוקים, עדיין תורה ומצוות, אבל כמו יש מי שכמו שומר שבת, זה המינימום ששומר שבת, אז יש לו יראת שמיים מינימלית, שים לו פה סטפות של 500 יורו, מיליונים בקיצור. בכל לי פעם אחת שינה את התפילין, אף אחד לא ימכור לי. מבטיח לכם. לא יהיה יהודי אחד שיצא עם כל הזה. פעם אחת, נו, הנה, אתה הרבה מבין בתמינים, יש לך עוד מניעה עוד. בכל התפילה שפעם אחת לא ימכר לך. למה אתה לא שמח במצוות? תזכור שאתה לא תרצה למכור שום מצווה בשום הון בעולם. אז זאת אומרת שהמצווה היא באמת שווה אצלך. רק אתה לא מעריך אותה, לא מחשיב אותה, לא שם לב אליה. אני צריך כל הזמן לזכור. כל הון של העולם, אני לא אמכור מצווה אחת. מצווה, לא משנה איזה מצווה. כל הון של העולם, לא אמכור. אני זלזל בקדוש ברוך הוא, שאני אמכור מצווה שלו. אני שמח בכל מצווה. אז הוא כותב פה, אם אדם יודע כמה השם גדול, השם ענק כזה גדול, השם אין סוף, אין תכלית, ואתה עושה את רצונו, כמה אתה צריך לשמוח? שזוכר לעשות רצון השם, יתברך הבורא, יעיד, קדמון הנצחי, יתברך שמו, לנצח. בעיקר השמחה של כל המצוות שעושים בכל השנה, היא בלב, כמו שכתוב, נתת השמחה בליבי. והלב של כל השנה הם שלושת הרגלים. אמנו אומר ששלושת הרגלים הם הלב של כל השנה. יש ראש לשנה, ראש השנה. יש לב של השנה, זה שלושת הרגלים. אבל כן, הם ימי שמחה. אז כל אחד יתגבר מאוד להמשיך על עצמו, השמחה הקדושה הזאת, את המצוות שהוא שמחת יום טוב בכל השנה כולה. לא מספיק שתשמח בדי בשנה, בשלושת הרגלים, אלא תמשיך את השמחה הזאת לכל השנה. מכל שכן וכל שכן ביום טוב קודש בעצמו, שאז חייבים לשמח מאוד, כמו שכתוב, שמחת בחגיך. ושמחת בחגיך. שמחת בחגיך. שמחת בחגיך. תעשמח ושמח
לא, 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 לא. מה, היא עמדה? חשבתי שהוא עמד. יפה. כי אז מתקבץ יחד השמחה של כל המצוות, אשר אין שיעור וערך לשמחה הזאת, כאשר יבין כל אחד בליבו. ועל ידי השמחה בשלוש רגלים זוכים להשגת אלוקות, זה מה שכתוב, חייב אדם להקביל את פנינה רבו ברגל, כדי לקבל את אור הפנים להיות את פנינת מחות כנן. בכל אופן למדנו, למה בחג יכול כשבחו לצלב אותנו לשמוח? למה? כי החג הוא נקרא הלב של השנה. הרגל, כל הרגל נקרא הלב של השנה. בעיקר השמחה זה בלב, נתת השמחה בלבי. כל המצוות שאדם עשה, שכה שנה מגיעים לתוך הלב, ואדם יכול לשמוח. מגיע לו. כן הכנתי לכם קצת ככה, אם יהיה זמן הייתי אומר לכם את כל ההגדה. כן, כן, כל ההגדה ולהסביר אותה, כן? כי אמרתי לכם, כדי שכל אחד ינסה, שתדל להכין את עצמו, אז אני אגיד לכם כל מיני דברים, בעזרת השם, הכנות. הכנות לליל הסדר, ללילה הגדול הזה. דבר ראשון שאני הקפדתי עליו תמיד, אין, שהכל מוכן כבר יום לפני כן. הכל מוכן. למה? בהג, יושנים, צריכים לשום שיהיה להיות ערים. הגמרא הקדושה אומרת שרבי עקיבא אף פעם לא אמר שהגיע עת לקום בית המדרש חוץ מפעמיים בשנה. פעמיים בשנה היה אומר לתלמידים, סגרו את הגמרא, סגרו את הספרים, לכו הביתה. על התפילת שחרית, הוא אומר, לכו הביתה. למה? אתה ער בפסח, הוא אומר, לכו תשכיבו את הילדים שישנו, שיהיו ערים בלילה, גם הגדולים צריכים גם כן שיהיו ערים בלילה. ובערב ביום כיפורים, שאומר להם, לכו תאכילו את הילדים שסומו ביום כיפורים. אז לכן, זה דבר ראשון, לישון. דבר שני, יש עניין שאתה מגיע לערב פסח, רעב, שיוכל את המצא לתאבון. אבל אם הוא יודע שאם הוא יהיה רעב, ממש, הוא לא יוכל להגיד את האגדה בשמחה, כי אוכלים רק על האגדה. לא יכול לשתות שני הכוסות, לא יכול זה. שיוכל מה. הוא צריך להכיר את עצמו. שיוכל, שיגיע, אבל בכל אופן, יוכל קצת, לא יוכל הרבה, שיוכל להגיע, שיוכל את המסע לתאבון. יש איסור לעשות מלאכה בערב יום טוב. איסור. זה יותר חמור מה שערב שבת. ערב יום טוב, אסור עושה מלאכה. מה זאת אומרת אסור עושה מלאכה? הסמכה שתפנס, לא, לא מה שעושים בעבודות בבית. להסתפר רק עד חסות היום. אם אתה רוצה להסתפר, עד חסות היום, ממש אין זה, חמור מאוד. זה הבאז. אבל עכשיו אנחנו לומדים שאדם יהיה, לא יהיה טיפש. אנחנו לומדים שאדם ידע, יכין את עצמו תפילות, ויעשה, ידע, אני... כן, אחר כך, הגברים חשוב מאוד שיתבלו במקווה. אפילו מי שלא טובה כל השנה, כדאי לטבול בערב חג. אפילו. שזה עניין גדול לקבל את האור. לקבל את כל האורות, כל הקדושה של החג. כי בלילה הזה יורדים אורות ענקים. זה לא סקורים, זה ליל שימועים מול השם. יורדים ממש, והכל מתחיל מערבית של החג. כבר מערבית של החג מתחיל כבר... לראות את האור הגדול של החג, מערבית של החג. לכן כבר עד ידע, לבוא לערבית של החג כבר, ממש, כתוב לילה כיום העיר, ככה כתוב על הלילה הזה. הלילה הזה הוא יום, הוא נקרא יום. הוא נקרא יום, הוא לא נקרא לילה. אבנו כתב, אבנו אמר, ככה נוהגים, חסדו ברסלב, שבפסח צועקים בתפילה. לכן תראה, בישיבה אצלנו, תמיד פעלים בכל, בפסח צועקים, בתפילה. בפסח, מרביצים צעקות. כל הבית הכנסת של ברסלב, פסח צועקים בתפילה.
ככה רבנו כתב. ככה סיבה רבנו. כן? יש דבר עצום שאין כל השנה. שליל פסח אומרים הליל עם ברכה, פעמיים, וגם נשים חייבות, נשים חייבות להגיד את הליל בברכה בליל פסח. הנשים חייבות. לילה של תודות והודיות, זה לילה של תודות והודיות. לכן, פעמיים אומרים את הליל, בבית כנסת ואחר כך בהגדה. אומרים הליל שלם. גם נשים חייבות בהליל השלם. גם ספרדיות. פעמיים. בתפילה הן חייבות. אז צריכים להכין את הסדר. זה, הסדר זה שלושה דברים. להכין יינות לשתות. חתחילה זה יין אדום. חתחילה יין יבש לו עם סוכר. חתחילה. ואדום. עכשיו, כבר צריך להכיר את עצמו. אם אדם לא יכול שתות יין לבד, יחרבב אותו מסענבים. אדם חושב שגם מסענבים, גם חצי יין גם יכול לה... אז יושתה רק מסענבים, כל אז... צריך להכין את עצמו. זה שלושה דברים, יין, מצות יד, לליל הראשון, לפחות בקזיתות הראשונים, לכל מצות שעשו ביד. שכשאפו אותם, אנחנו אופעים אותם לשם מצוות מצה. לפחות לליל הראשון, לפחות לקזיתות הראשונים. דבר שלישי, צריכים להכין את הקהרה, את הסדר. עוד מעט אני אגיד לכם, מאוד פשוט. הכל פשוט. לא בשמיים מי. כל אחד יכול, היום יש כל אחד מיקסרים, כל אחד יכול להכין את החרוס לבד. הכל פשוט. אז יש שלושה דברים. עכשיו, גודל הכוס, אז המינימום זה 86 גרם. אם תיקחו כוס פלסטית קטנה, חד פעמית, קצת יותר משש, כמו זאת אומרת, זה הסי זה הכי טוב. לכן אני אפשר לקנות כוסות קטנים, מי שקשר לשתות, והיה בקרקת כוס ענקית, ואז הוא יזרק. תקנה לך כוס קטנה, נועד לערב חג, שיש בה בדיוק קצת שיעור, תקעה מקסימום 100 גרם. אז טיפה קצת, כמו שאומרים, הסי מכוס פלסטיק, זה לא נורא. אתה לוקח לו כוס של יהוא נביא. כוס אישו תיסר, ויאללה, עוד רוב. תקרא לך, שזה אנו מכינים אתכם. אתה יודע שאת לא יכולה לשתות הרבה, תקרא לך כוס קטנה. חצי מהכוס, אני אומר לכם, חצי מהכוס, פלסטיק זה 100% יש בזה את השיעור. חצי מהכוסות הרגילים האלה של הפלסטיק שאנחנו מכירים, עד פעמיות. זה 100% בלשור, אז תקרא לך כוס שיש בה כזה גודל, ולא. לא, אתה לא צריך לקרוא לך כוס ענקית, ואחר כך יאללה, אני לא מסוגל. למה? תקרא לך כוס קטנה, ותזה מסוגל. אז לגבי היין. עכשיו, ודאי צריכים לשתות ארבע כוסות בסבא. זה מאוד חשוב כמה דברים יש לסבא. אם אדם אין לו כמוני עכשיו שיש לו פה ידית, אלא כלום, הוא עושה ככה סתם, לא קשה סב. חייב ישן על משהו. או על ידית, או על... יכול לשן על חבר שלו. קריז מסוין. אם יש חבר ליד חבר, בספסל, יכול לשן, אבל צריכים ממש לשען. כן, קשה לשען על משהו, שישען על משהו. שאל משהו, ולצד שמאל. אני אישית, ישר אני מרשה לכל הילדים שלי ולכל התלמידים שלי שמצאים איתי, להסב, כי יש דעה בהלכה שילד צריך לבקש רשות מאבא שלו, ותלמיד מאבא, לבוא, מסיע את הסדר, אני אומר כבר, הכל כתוב, אני מרשה לכולם להסב, גם נשים צריכות להסב, אז זה לגבי השתיית היין. כן? עכשיו, לגבי, מה אמרנו? לגבי מצות, אז אמרנו, צריך שיש שלוש מצות, אז הקערה, איך מכינים את הקערה?
כשמשים מרור, כן? אז מרור זה צריך לעבודת הפרך, שבשבות, המש, שבידו את אבותינו במצרים. כי נשים זרוע צלוי, אפילו זרוע עוף. כי רק זכר, זכר לנס שפסח פסל בתי ישראל, נשים, כן? אם אדם יש לו אפשרות להביא באמת רגל כפשוטו, רגל של פרה, בטח זה טוב. אבל מי שלא יכול, יכול לשים רגל של עוף. רק זה, רק זכר. שמים ביצה מגושלת, זה זכר לקורבן בחגיגה, זה הכל רק זכר. כרפס, כן? חרוסת, אני אגיד לכם תכף איך עושים חרוסת. כן, מאוד פשוט, הכל פשוט. למה לא? צריכים להכין את ה... אתם... אני משתדל להכין אתכם כל דבר, כל דבר אני משתדל לכם. לכל דבר אני מכין אתכם. שתהיו מוכנים, לא לעשות מי... חושבים שכאילו מה... כמו שכבר אמרתי לכם בשיעורים וכתבתי בהגנה, איך מתחיל הסדר? אמונה, קדש, מולחס, אמונה. אז כל, כל דבר מתחיל מאמונה. קידושים, טיול, ברית מילה, שכולם ילו בנים. כל דבר מתחיל מאמונה. פרושו, אנחנו מתכננים מה שלא מתכננים, פללים, אבל איך שזה יצא, קבלים את זה באהבה. כמובן, בתחילת הסדר, אגיד, אני מקשר את עצמי בכל הסדר, קשרות, הצדיקים. השנה זה יוצא סדר בליל שבת, אז לא אומרים שלום עליכם, חבי נשאר קודם. לא אומרים שלום עליכם, לא, שאת חייל גם לא אומרים. חבי נשאר, ככה אני נוהג, אני אומר לכם מה שאני נוהג. כמי שעושה נוהג כמוני. עכשיו, הרב פלאג'י כותב, שמי שיתאמץ, במצוות של ליל הסדר, לאכול את הכל כלחתו, זה חוסך ממנו תרופות, שאר מהעים בשנקר כותב. מי שמתאמץ, היה צריכים לאכול, בוא נגיד לכם, לכתחילה צריכים לאכול בתחלה, בנטילת ידיים הראשונה, נוטים ידיים, וכל אחד צריכים לאכול בהסבה כמובן, את הכזתות של המצא, את ארבע הכוסות של היין צריכים לשתות בהסבה, את הכזדות של המצה, שאני תכף אסביר מה הם, צריכים לאכול בהסבה, זהו, זה מה שצריכים לאכול בהסבה. מי שרוצה לאכול בהסבה הכל, אבל זה חובה. את הכזדות של המצה, את ארבע הכוסות של היין, צריכים לאכול בהסבה. לך תחילה, מי שיכול, אז בנטילת ידיים שאנחנו נוטלים ידיים, ומברכים, שני ברכות, המוציא לחם מן הארץ, שגישים לצלצמנו על אכילת מסע. משמרכים, משמרכים, לא רק המוציא להם, אלא גם שגישים לצלצמנו על אכילת מסע. שני ברכות. זה רק בלילה הישון, יש מצווה, רק בכזאתות הישון, יש מצווה לאכול מצווה לכם, שגישים לצלצמנו על אכילת מסע. כל השבעה ימים, ברכים רק המוציא להם מן הארץ. רק ורק עוד פעם, רק ורק בלילה הישון. בכזאתות הראשונות שאוכלים, מהתחלה של הכנת המסע הראשון, מאחים השקט של המסותרה, וצמנו על הכנת המסע. מובן? מובן. ואמרנו לאכול אותם בסבא, ובלי כלום, בלי סלטים, בלי מים בדיעבד, אם אדם לא מסוגל. ואם אנחנו אוכלים ברוך השם איתם, בלי כלום. חתחילה צריך לאכול את הכזתות הראשונים, בלי סלטים, בלי שום דבר, בלי מים, בלי כלום, אך ורק לאכול את המצות. וגם בסבא. וגם בחיוך. זה צריכים ללמוד בבני. איך אוכלים ככה? בחיוך. עכשיו, מה זה כזית? 30 גרם זה כזית. מצה עגולה, בדרך כלל יש בה לפחות 4 כזיתות. תלוי, בדרך כלל... לא, יש עגולות. יש דקות יותר. לכן אני... לנו יש משקל. תדלים לשקול לפני ההג, מצא אחד או שתי מצאות, לדעת כמה המצא, ואז משארים, אם מצא שוקלת 100 גרם, אז יש בה 3 כזתות פלוס, כי 30 גרם זה בכזית, אם יש בה 4 כזתות, יש מצאות רבות יותר, מצאות דקות יותר, אנחנו, זה משתנה, כל פעם זה הנגלות, לפי נגלות,
לא, יש נגלות יותר הדקות, נגלות יותר, בדיוק, ככה זה. אז אדם צריך לאכול שני כזתות הראשונות, וזה החיוב שגם אנשים חייבות לאכול, זה החיוב ממש. אחרי זה ברכים השקיד שלנו, מצבצבנו על הכינת מסע. וגם המוציא חיים מנורס, כן, לא לשכוח. בסדר? אז לכן, זה שני כזתות הראשונים. אחר כך, יש לנו, אוכלים כורך, כי הרי אוכלים מרור לבד, אחר כך אוכלים כורך, מה זה כורך? כזית מצה, כזית מרור, מטובלים אותו בחרוסת, זה כורך, אז זה הכזית השלישי שאוכלים, בסדר? שעייבים לאכול, מה שעייבים לאכול. אחר כך בסעודה, אם אדם רוצה לאכול, הוא לא חייב לאכול מצה, בסעודה. אם זאת אומרת שכבר מתחילים לאכול את הבשר ואת הכל, לא חייב לאכול. רוצה לאכול, תאכל. זה התוספת שלך. מה שחייבים אני אומר, מה שחייבים לאכול. בסדר? אז לכן אני חוזר עוד פעם. הגאון הרב חיים פלאג'י כותב, שמי שיתאמץ במצוות של ליל הסדר, לאכול את כל, את הכל, זאת אומרת, את הכזית מרור, את הכורך, את הכזותות של המצה, זה חוסך ממנו תרופות וכל הצרות. עכשיו, יש עניין להזמין עניים לחג. אז זה הזוהר אומר, מועדיכם שנאה נפשי, אם אדם אין לו מזמין, מי שלא אין לו לעניין, לכן נותנים כמעט דפיסחה. היום כולם יתנו כמעט דפיסחה, מי שעוד לא נתן. יש עניין לפני שמתחילים את הסדר, בכלל להגיד את כל, קדש, רוחס, כפס, יחס, להגיד את זה בניגון. יש כזה עניין. כן? מאוד חשוב להסביר, מי זה מסדר את הסדר? להסביר כל דבר. להסביר, ממש. שצריכים, מברכים שהחיינו, חבל לצאת בשהחיינו, לא רק על, על הקידוש, או על, על הכל, על כל החג, שהגיע על כל המצוות של הלילה, על הכל. כן? כמובן שלשתות היין, ששותים, לא בחמש דקות, ממש לשתות זה בתחת. שזה אומר לכם, מי שלא יכול, שיקנה לו כוס, תכינו את עצמכם. יש כוסות בדיוק, ממש כוסות קטנים, בדיוק, שעדיף תקעת כוס קטנה, ואת... אחר כך, את הביצה אוכלים במשך הסעודה, יש כל מיני דברים, זה לכם לקורבן חגיגה. עכשיו, אני אגיד לכם, סגולות, כל דבר יש לו סגולות. כל דבר יש לו סגולות. אנחנו עושים מולחץ, נכון? מחצים ידיים. לפני שאוכלים כרפס, מחצים ידיים. אז כתוב, כן, בספר זרע הקודש כותב, רבי מאיר פשיץ כותב, ברחיסה זו ממתיקים הדינים ומושכים חסדים לישראל ומטילים הדינים על העקום, על הגויים. אומר ברחיסה הזאת ממתיקים את הדינים מעם ישראל, ממשיכים חסדים לעם ישראל, את כל הדינים ממשיכים אותם על הגויים. ברחיסה, זה סגולה של רחיסה. סגולה של כרפס, אוכלים כרפס. שטובל הקרפס במי מלח, וכוון שירחם עלינו השם יתברך. כזה הוא כוון. כוון שירחם עלינו השם יתברך. כן? אנחנו נוהגים לאכול חסות בתור הסגולה של מי המלח. כן? הרי מים זה חסדים, ומלח זה דין. כשמערבים את המלח עם המים, אז מתכוונים להמתיק את הדינים, להמשיך החסדים. ככה צריכים להמתיק את הדינים, להמשיך את החסדים. זה, בלילה הזאת ממש יש הרבה הרבה, הרבה רחמים, הרבה חסדים יורדים בלילה הזה. כן? אז, הרי, אז מה זה יחס? יחס בעל הבית, לוקח את המצאה המצאית, עושה אותה לשתיים.
חלק קטן וחלק גדול. אם אפשר לחלוק את זה, שהחלק הגדול יראה כמו ו', וקטן כמו ד', ואם לא מספיק ממש שווה, ולא מצליח לחתוך את זה בדיוק ככה, ממש שווה השב, הגדול זה ו', והקטן זה ד'. את הקטן שמים המחזרה בין שתי המצות, את הגדול זה אפיקומן, שמים אותו בסקית חדשה טובה, בסקית יפה, ואחר כך האבא, תמיד אנחנו מחביאים את זה, באיזה שלב ונותנים רשות שיחפשו. אז כל זה נותן גם שמחה לילדים, נותן להם רצון להיות עריניים, יש, בכלל יש כאלה עושים בכלל הצגה, עם ילד, שמים לו את האפיקומן על הגב, ושואלים אותו, מאיפה באת? אני באתי במצרים. לאן אתה הולך ככה? עושים הצגה. כל מיני, קיצור, חיים את העסק. גם כשאומרים כל פעם את הסגולות, נותן כוח וחיות. כמו תראו עכשיו כמה סגולות יפות. נותן ככה, כוח, חיות, שמחה. אחרי יום אני אתכין את האגדה, היום ישבתי, הכנתי את האגדה בשבילכם. אז זה השם. ממש, אתה מסביר כל דבר. הבן שלי שיהיה נעמן, אמר, שנה הוא עושה לבד. אז הוא אמר לי, הוא לא יודע איך הוא יכול, מתגעגע למה, פשוט מסבירים כל דבר, פשוט מסבירים בפשטות. בפשטות מסבירים כל דבר, וכל כך הרבה תורחים, כל הרבה עובדים, ליל סדר, זה ליל שימורים מול השם, זה לילה עד בשנה. בסוף, אפשר להגיד את הגדה בחמש דקות, חמש דקות אפשר להגיד את הגדה. אתה רוצה להגיד, אתה יכול להגיד את חמש דקות, עשר דקות, יאללה. אבל מה, אז מה הטיפשות הזאת? כל המעבב בצד מסיים הזה משובה, מעשה בצדיקים הקדושים, רבי עקיבא וכו', שהם מספרים, עד שבאו בתלמידים אמרו להם רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית, מספרו כל הלילה סיפורים, מה זה? זה לילה עד בשנה. אז כל כך הרבה עובדים, זה לילה שממשיך עוד, כמו שהכנתי אתכם לפורים, שזה אני מכין אתכם עכשיו ללילה הזה. לילה של פקידת ההכרות, לילה הזה כן, נפקדה, הישחק, ישראל ימין נפקדה בליל הסדר, בליל הסדר, שבאו מלאכים זה ליל הסדר, ואין לך עקר יותר מרווק, ואין לך עקרה יותר משרווקה. אז בדי שפקידת ההכרות זה מציאת הזיווגים, זה זמן לפעול מציאת הזיווגים, זה זמן לפעול שפקידת ההכרות, זה לא, לילה, ליל, זה ליל, ליל גבוה מאוד, לא להפסיד את הלילה הזה, יאללה זה, אז תשען שזה תוכל לפני כן, תשען, תבוא לגוע, תן חיוך, מה? כמו שאמרנו לכם על פורים, לחטוף את הלילה, ואנשים עשו שש שעות, ואנשים עשו את בודדיות, אותו דבר ללילה הזה. משתדל, ברוך שאנחנו משתדלים בכלל, אחד שגומרים, תקרא את הסדר, מה שיש גומרים, או הולכים לעשות בודדות, בדרך כלל כולם הולכים לכותל אצלנו, כמעט רובה שגומרים, הולכים לכותל. מה, זה לילה עד בשנה. נעשה את הלילה. לפעול לשעות, תכף תראו, תכף... אני רוצה ללכת לכם לפי סדר. איזה סגולות. אז יחס, כמו שאמרתי לכם, לוקע וחוצה. קשה מאוד לחתוך איזושהי ו' בדלת, אבל אם אתה חותך אותו בצורה כזאת, זה יוצא ו' ומרובע כזה כזה. מרובע כזה, זה נקרא דלת. אתה עושה ככה, זה כבב, באמצע ששאר קטן, זה דלת. הוא כתוב פה בפירוש שאני ככה, ככה מה שהכנו, במפרשים, אם חושב על זה, זה מספיק. את האפיקומן מחביאים, כל שאנחנו מחביאים, אז זה השם, אבל לא שם לב, שואל אחד הילדים של הגדולים, שיחביא את זה בבית, בזה מקום, כל שנה זה סיסו וסימו. שימצאו את האפיקום הזה. יש את המשמע, זה עושה, מוצאים וזה, רק צריכים עכשיו לבוא, הוא לא רוצה להחזיר לך דייה עם האפיקום, צריך להתבקע איתו, מה אתה רוצה? מוצאים, אומן זה טוב שעושים אומן. רק שלא יעשו מכונית. מה נעשה, לא? לא עושה אפיקום, אני אגיד לך, תן לי מכונית, אז עושה איתו. תן לי בית.
טוב שהילדים אין להם שכח, אני לא מרשים רק לילדים. אם היינו יודעים לגדולים, היינו עושים דבר. כל שנה, נותנים רק לקטנים, לאפס, לגדולים. אז הסגולות של יחס, זה שאמרנו שחוצים את המצע. כשחוצה המצע יכוון, כך, ישבר השם את היצר רע שלנו. כוון. כמו שאני חושב, חוצה את ה... אבא עליו השלום היה בכלל אומר, נוסח ככה שלם, ככה השם חצה, במרוקה הייתי אומר, כמו שעכשיו אני חוצה את זה, ככה השם קרע את הים ל-12 גזרים, ועברו ש... וכו' לכל ה... כל ה... כל הדבר הזה. אבל כתוב באמת, ב... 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 כל מה שאני אומר לכם, זה מה... סמח מוס, ישראל מקסנדל, אז הוא כותב שיכוון, ישבר השם את היצר שלנו, ואת המידות הרעות שלנו, את הדאבות הרעות שלנו, אז כדי להפריד הרע מהטוב. כן. זה הכוונה שצריכה להיות. להפריד את הרע מהטוב. עכשיו היחס, זה סגולה לפרנסה. שהמילה יחס, בגימטריה, חוק. וחוק חזר אמרו לאיש נדם זונה. יורד שפע של חסדים, והגנה, אז עוד הסגולה של היחס, כוון, עוד פעם, להפריד את הרע מאיתנו, ממש כמו שאמרנו, ישבר את היצרה שלנו, את התאוות, את המתנאות, להפריד את הרע מאיתנו, וכוון שיהיה לנו פרנסה, שפע. וכוון עוד לשבות הדינים, והגבורות הרמוזות ביצחק. הרי אברהם זה הראשון למעלה, נכון? יצחק זה האמצעי, נכון? ויעקב זה התחתון, נכון? זה גם כנגד כהן, זה למעלה, לוי זה באמצע, ישראל זה למטה, כן? אז את מה אנחנו עושים? את האמצעי שכנגד לוי, כנגד יצחק. שזה, אז לכן כותב, חבר לשבור את הדינים בגבולות המוזלות ביצחק. גם לוי. שהם רמוזים במצע השנייה, והם רמז לדינים וגבולות שמעלינו, ונטילה מהשונאי ישראל, מלכות הישעת, הקל תשבר. קיצור, זה רק קודש מלון פשיס. וזה קודם היינו אמרנו, אני אשמח ישראל באקסנדר. מה שאמרנו זה, סגולות. אז הבנתם? סגולות. סגולות של יחס. כן? מי חיבר את האגדה? יש אומרים אליהו הנביא, יש אומרים רבי עקיבא, יש אומרים כנסת הגדולה. כל פעם זה כולם זה ענקי עולם. אם זה רבי עקיבא זה ענק עולם, אליהו הנביא. ענק עולם, וכנסת הגדולה זה הכנסת הגדולה שכתבה לנו את הסידור. שכנסת הגדולה. כן, יש עניין לקרוא, רבנו אמר צריכים לקרוא את האגדה בקורם. אצלנו נוהגים ככה. חשוב מאוד שכולם ינהגו ככה. כולם קוראים את האגדה, לא רק האבא. כולם קטע קטע. בכל סוף קטע מחכים. ואז האבא קצת מסביר, קצת מחזק, הנה מה למדנו, מה אמרנו, עוד קטע, מרביצים, בכל. כבנו כתב, כתב שזה קריאת האגדה בכל, זה מגיד לכם בריתו, זה תיקון הברית. אז בואו אני אגיד לכם כמה דברים עצומים על הכל. כן? כי כתוב בישמע השם את כולנו. ככה, למה צריכים להגיד בקול? כי כתוב, ישמע השם את קולנו. כן? אחת המסופר היה נוהג בליל, ממש לסעוק את האגדה. סעוק אותה. אז העניין של סעקת האגדה זה מסוגל תיקון הברית. כן? ומי פעתי באמת שלילה כזה חשוב, ידבר דברים בטילים, אין, ממש, אין זמן בכלל, מי ידבר? אז הכתוב, ונצעק אל השם, רבי מאפתא, אמר בדרשה של שבת הגדול, שבברכת אשר גאלנו, כן, אם הוא מכוון כראוי להינצל מכל צרה, ממש מנצל. שמשל גאלנו, הוא מכוון, שהשם יגאל אותנו, זה מכל צרה. וכשכתוב, נצעק, צריך לצעוק בכל. ונצעק! צריכים לצעוק בקול.
אז באמת היה איזה יהודי, שהיה לו צרות, אז בזמנם היה פריץ, היה עשים צרות, ובאמת הוא באמת צעק, הוא צעק, אז באמת, והשם הציל אותו ממש. כן? עכשיו, בואי נגיד לכם סגולות של, של ההגדה, שאומרים אותה בקול ולאט לאט. סגולות. כתוב ככה, סיפור ההגדה מהפשיך כל טוב, וקולט את כל המקטרגים והמסכים, וגם תקן את כל מה שפגמנו בלשון הרע, ולחילות. מחפל על כל העוונות, ואין קוצ, אין קצת שכרו בעולם הבא, מי שאומר את ההגדה בקול, מילה מילה, לאט לאט. אין קצת, כל זה אני מכם מצדיקים, צדיקים, שאין קצת שכרו בעולם הבא. מוחל את כל העוונות. זוכים לאור גדול, לידיעת התורה. והדוד השן ברוך ממשיך חסדים גדולים לעולם. עדי אמירת ההגדה במתינות, בסבלנות, שמחה ולא כאילו, כאילו יאללה, אני רוצה להתפטר לזה. כל השנה שהשם יפרוס כנפיו עליו, ויצילו מכל סכנות. זה ככה כתוב ספר, קו ישר. גם כל דבר יש מצדיקים שיבנו. אגדה, בגדת הבלכה, אגדה לשון המשכה. מכינים כיסא לליהו, יש כאלה שחילים מכניסים, מכניסים כוס לליהו, יש כאלה גם מכניסים, מכינים כיסא לליהו הנביא. לא הכוס. יש כאלה מכינים כיסא לליהו הנביא, עם הטיפה יפה, זה הכיסא לליהו הנביא. מכינים כוס לליהו הנביא. כתוב ביונתן בן עוזיאל, בלילה הזה, שערי שמיים פתוחים. כך כתוב. שבלילה הזה, הרי יצחק רצה לברך, הברכה שברך את יעקב, זה היה בליל סדר. הברכה שרצה לברך יצחק את עשיו, ברך את יעקב, זה היה בליל הסדר גם כן. בליל הסדר נפקד השרה. בליל הסדר נמשך עם הברכות של האבות. יצחק אבינו. ממש. אז לכן אומר, זה זמן שמתקבלים כל התפילות. ומעלים את כל התפילות של כל השנה כולו. בלילה הזה, כל התפילות שפענו כל השנה, מעלים, מה שלא עלה, עולה בלילה הזה. כן, לא להיות טיפש. לילה עד בשנה. כל עד יחיד את עצמו מהיום, עד שבוע הבא, בתפילות. זכר אותנו, זכר אותנו. זכר שיהיה לנו לסדר כסדר, תעזור שכולם יהיו שמחים, כולם יהיו ערניים. כולם יהיו ממש, תעזור לנו שכולם ממש יהיו מרוצים לעשות את הסדר כסדר. כתוב שצריכים להגיד, פסח, מסע ומרוב. וחזל אומרים, מעכב. מי שלא אמר את זה, זה מעכב. כאילו, אין, זה מעכב. גם נשים צריכים להגיד תמיד, בעל הבית צריך להזכיר. כולם יגידו, פסע, מצא ומרוק, צריכים, זה מעכב לא להגיד את זה. ממש. עכשיו, הנה יש לה שאלות. צריכים לתת לכל הילדים לשאול. כל ילד שואל. ועוד ילד שואל, ועוד שואלים כמה פעמים. אז בואו נסביר קצת את השאלות. מה השתנה אלה על איזה מכל הלילות? כל הלילות אין לנו מטבילים אפילו פעם אחת. לא זה שתי פעמים. מתי שתי פעמים? תבנו את הקרפס במים, זה פעם אחת. איפה זה שתי פעמים? אלא כבר כאילו, הילדים כאילו מבינים, כמו שרואים את החסה ואת החרוסת, מבינים שהיא עוד הדבלה. שכך יתבילו את החסה בהרוסת, את המרור בהרוסת. זה השתי פעמים. נסביר מה זה שתי פעמים. מטבילים. פעם אחת מטבילים את הקרפס בתוך המים, פעם שנייה שמטבילים את ה... מרול בתוך החרוסת, שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ או מצה, אז זה כולו מצה. מה זה חמץ? חמץ זה אמונה בטבע, מצה זה אמונה בשם, בהשגחה. בליל הסדר זה רק אמונה בהשגחה. ביטול כל הטבע. כולו מצה. כל השנה אדם פעם מאמין, פעם מאמין בטבע, פעם מאמין בשם. בליל הזה כולו מצה. הוא לא האמונה בהשגחה הפרטית. אנחנו אוכלים שאר ירקות, על זה מרור. יש כאלה אומרים כולו מרור, זה טעות, לא אומרים מרור, מה פתאום, אומרים כולו מרור. זה מרור, מאכלים ברוך השם ממתקים. אצלנו המרוקאים מבשלים את הכל בסוכר. הכל בדבש בסוכר. כאן אנחנו מגיעים לפסע. הכל מתוק אצלנו. מתוק, כמו ראש השנה מתוק, לפסע מתוק, עוד יותר מה של ראש השנה. כל הלילות אנחנו אוכלים, שותים, בין יושבים ומסובים, זה כולנו מסובים.
אז הם שואלים, אז מאיפה התשובות? במה שאנו אומרים, עבדים היינו, שם יש כל התשובות. אנחנו אומרים, עבדים היינו לפרעה במצרים, שם יש כל התשובות לכל השאלות האלה. אמרת שאלת העניין של, של המרור, המצא, למה אוכלים מצא? כי באמת אבותינו אכלו מצא במצרים, אבותינו אכלו מצא. והמרור על שם המרירות. והיותן השם אלוקינו משם, בזרוע, במיית הזגה, בזרוע נטויה, ועל זה יש כבר את כל העניין ש... שאנו יושבים סובים, אנו בני הורים, זאת אומרת, בקטע הזה יש כבר תשובה לכל השאלות. צריכים להסביר לילדים. שאלתם, מה התשובה? למה אנחנו אוכלים מרור? למה אנחנו אוכלים מצה? ראיתי שאבן עזר כותב, שהוא היה פעם בצוהר, היו נותנים לו מצות כאלה. כי זה מתעכל לאט, שנותנים לעבדים, כך הוא אומר, לכן באמת במצרים נותנים להם כזה מין, כמו מצות, משהו יבש, זה מתעכל לאט, שיכולים לאכול מעט ולעבוד הרבה. והמרור, על שם המרירות. אחר כך למה מסתובים? כי השם הוציא אותנו בזרוע נטויה, אז לכן אנחנו בני חורים, אז לכן, אז במקרה הזה יש כבר תשובה על כל השאלות. כן? אז עכשיו, אנחנו נוהגים, יש כמה דברים, כמה נוהגים. אצלנו המרוקאים נוהגים כך שהאימא לוקחת את המגש, שמתחילים בבהילו יצא ממצרים, אז היא מסובבת מעל כל הראש של כל המסובים, הולכת מאחד לשני, ומברכת אותם. ככה נוהגים. האימא נוהגת ככה לסובב מעל הראש, ומברכת אותם. אחר כך יש עניין של לשפוך לצח, הדש ואיזה דם, צורה דעה, אז מה עושים? מה עושים? צריכים לקחת או כלי הרס שבור, או כלי פלסטיק. כלים חד פעמים, זה גם נקרא שבור. בא האבא שם טיפת יין, והיא שמה טיפת מים. 16 שפיכות, יש 10 מכות, ויש גם דצח, הדש ואחב, ודם... בסך הכל יצא בסוף 16 שפיכות. או בכלי הרס שבור, או בכלי חד פעמי. כן? רק הולך הסדר עושה את זה. ומה זה היין והמים? היין זה דינים, והמים זה חסדים. אז לכן באמת, אז מה זה אדם? היין זה כן, זכר לדם. זכר לדם שהיו שותים באותו כלי, היהודי שותה מים והגוי שותה, אותו כלי. הגוי שותה דם. זה זכר למכת דם. אז סגולת היין, סגולה גדולה מאוד, אחר ששופכים את ה-16 שפיכות, לא לשפוך את כל היין שבכוס, אלא להשאיר מהיין וכל הנותר בו, ורפואה וישועה למזוג לכל כוס וכוס, מהמסומים, נשאר לך קצת בכוס, יש בזה רפואה. כל עד יש טיפ טיפה, יש בזה רפואה. אחרי שגמרו לשפוך את ה-16 שפיכות, נשאר יין, קצת בכוס, אז אפשר לשים כל הטיפ טיפה, המסובים. כל טיפה. לעשות טיפה ולעושים מהבקבוקים. ואם מישהו אין לו זרע שקיימה, לתת לבב לאישה לשתות מהיין הזה, ויפקדו. קרה בשם ארי, תלמידי ארי, זה בשם תלמידי ארי. אז בואו נקרא עוד קצת סגולות לפחות. סגולות המצה, כן? משום חיבוב מצווה, יש נשק, נשקים את המצה. נשקים את המצה. וזה אומר, זה זוכה הגנה כל השנה. כשנשקים את המצה, אז יש הגנה לכל השנה. אני כל זה כל מצדיקים. סגולות. ולומר על השלושת המצוות, ראשון, אברהם, שני, יצחק, שלישי, יעקב. וכמו שאמרנו, כהן, לוי וישראל. באכילת המצה מקבל נשמה חדשה. מצה מחפר על גילוי עריות. הדרך אכילת מצה זוכים להכנעה וביטול לדעת שהכל מאיתו יתברך. הוא זוכה ליראה בתורה ולשמע, זה ישמח ישראל כותב. לכן גם במצה לכוון תקט חטא עד עץ הדעת. כתוב שהמצה מציל מכל מיני צרות.
תחיית מסע. זה דווקא בלילה הזה, זה לא... גם מחפל על האכילות האסורות, שאכל בחייו. זה כתוב בספר כנפי יונה, שממש, מעלת אכילת מסע בערב, באותה לילה, יותר גדולה מאכילת ערב יום כיפורים. כן, מצום יום הכיפורים, אחרת מסע. אז זו אומר שקורא למסע, אוכל של רפואה. מיכלה דס ואתה. אוכל של רפואה, רפואה. מסע נקראת משום מסע ומריבה, כן? שהיא מגרש מהבית את כל הסתרה הלאה. הדם אכילת מסע זה רבי יואל, מסתמר כותב, הדם מסע מתקן, תאר המוח וזוכה שזדונות נהפכים לזכויות. המסע סגולתה להוציא אותנו מאפלה לאור גדול. המסע שובר את התאוות והגאווה והכעס. ממש. רגע יש אכילת המרור, אני אגיד לכם מה סגולת המרור. אני אגיד לכם רק את הסגולות כבר מוחה. צריך לברך בשמחה על המרור, לזכור את יום המיטה, לשבור את ליבו, מתהנן השם שיגרש ממנו היצרה, מובטח לו שלא ימות אותה השנה. מי שאוכל את המרור בשמחה. שולחן עורך לשיר, אומרים תהלל בשירה ושמחה, ממש מבחינה של גאולה כזאת. הצפון, סגולה של הצפון, מה זה צפון? זה אפיקומן. טוב לגעת מה אפיקומן, ניסה אצלו בחיקו, וזה ינסן מגזלנים, הוא מבריח הקליפות, ולהשתיק הים, וזעפו מציל מכל צרה. שיהיה לו טיפת אפיקומן, בתוך הכיס שלו, היום יש את הניילונית הזו, אי אפשר לך, טיפ טיפה. זה סגולה כל כך גדולה. וכמובן סגולה לפנסה, כמו שכתוב מצפון זה רבי אתה. וכמובן סגולה לבנים, כמו כתוב סמונחה, תמלי ביתנם. ולי, עוד ואב, גימטריה, רפא. רפא זה רפואה, רפואה שלמה. כתב וכמובן סגולה לחזרה בתשובה. סגולת הברך, זה בדוק ומנושא, שזה ממשיך שפע של פנסה. הבקעת המזון בכוונה. סגולת ההלל, הלל כמו התפילת נעילה של יום כיפור. לומר בשמחה בקול רם, בהתלהבות, מחפר על כל העוונות. ברוך השם יש עכשיו קו האמונה, אתם לא יודעים מה זה קו האמונה. זה מתנה שיש מוריד לעולם קו האמונה. תעבדו על זה, תלמידים שלי, משהו. אתה רוצה לשמוע בדיחות, אתה יכול לשמוע שעה שלמה של בדיחות. יש פינה של בדיחות. שירים שלי, אתה רוצה לשמוע את ההלל, עם הניגון שלנו, משמעות הלל, ללמוד איך עושים להלל. שכעס קו האמונה. קו האמונה שלך הכל, אתה לא צריך עכשיו לקחת לא דיסק, אתה רוצה לשמוע לילד שלך סיפור של ילדים, קו האמונה, סיפור ילדים. כמובן שיעורים על כל נושא ונושא. לפני כל חג בחג, את הדיסקים של החג. ליל סדר של החיים, מי שלא שמע פעם את הדיסק הזה, נמצא בקו האמונה, ליל סדר של החיים. קו האמונה, 0-2-6-4-4-4, 250. פשוט לדעת, אין, קו האמונה. אתה רוצה עכשיו לשמוע את הדיסקים, הכנה לסדר? יש לך בקו האמונה. את השיעור הזה, בקו האמונה נמצא. אתה יכול לשמוע אותו עוד פעם, לכתוב לך. קו האמונה, זה מתנה ששם, ממש עבדו על זה, התלמידים שלי, ועשו דבר, וזה בחינם, זה הכי, הכי מפליס זה בחינם. זה הכי מפליא. כזה דבר, שירים, בדיחות. מה אתה עושה? טוב, עכשיו אתה עושה שמוע איזה שעה בדיחות? קו האמונה, שמוע שעה בדיחות. ריכזו את כל הבדיחות. שמוע בדיחות. שמוע, נגיד, לשמיע על זה, יש לך סיפור של ילדים? לא צריך עכשיו ללמיד. יש לך קו האמונה, יש לך אמור הכל. תלמידו, תשתמשו בקו האמונה. מי שעוד לא לשם, שירשו את המספר. כל לפני כל הג, השיעורים של אותו הג, אתה שומע אותם. אתה רוצה לשמוע עכשיו, להכין את עצמך להג פסח? שמע את הדיסקים של הג הפסח. 0-2-6-4-4-4-250. אז לכן, יש עניין לקרוא שיר השירים באותו לילה. ממש. לכן נקרא נרצה. אם עשית את כל הסדר, אז הצער רצוי, סלחש ברוך הוא. אז יהיה עצון מהשירות מעניין.